בשכל מוגבל, ויכול להיות שאין שום אפשרות בעולם מצד האמת שבן אדם בשכל מוגבל יבין דבר בלתי מוגבל, אבל אף על פי כן הבן אדם לא יכול להיות בטוח בכך, כי כדי להיות בטוח במשהו אתה חייב שכל בלתי מוגבל, ואם השכל שלך לא מוגבל, אם השכל שלך מוגבל ממילא אתה לא יכול להיות בטוח אפילו בכך שהוא מוגבל, ולא יכול להיות בטוח בכך שאתה לא יכול להבין דברים בלתי מוגבלים. במאמר מוסגר נכניס פה עוד נושא לגבי הנושא של הלוגיקה, שזה בעצם אותו עניין. יש דרך מאוד פשוטה לפרוך כל הוכחה לוגית, זאת אומרת כל טיעון לוגי בכל נושא שהוא בעולם שבן אדם מנסה להוכיח באמצעותו אמת אבסולוטית המוחלטת, בפחות מרגע אחד אפשר לפרוך את ההוכחה שלו. איך? באמצעות ששומטים את הקרקע מתחת הלוגיקה עצמה. זאת אומרת, הלוגיקה משמשת את האדם לחיי היום יום. בן אדם רואה איזה משהו, הוא אומר, זאת הסיבה, זאת התוצאה, אני מניח ככה וככה, כי ככה בלוגיקה אני מבין, ואז הוא חי. אבל הלוגיקה, עם כל הכבוד, אי אפשר להוכיח ממנה דבר אבסולוטי. למה? כי אין שום דרך לוגית להוכיח שהלוגיקה עצמה נכונה. זאת אומרת, בן אדם יכול בלוגיקה שלו לבנות בניינים והנחות ותיאוריות וקונספירציות ומה שבא לו, אבל יש דבר אחד שהבן אדם לא מסוגל בצורה לוגית להוכיח אותו, והוא להוכיח שהלוגיקה עצמה נכונה. בן אדם לא יכול בצורה כלשהי להוכיח שהשכל שלו עצמו צודק. בן אדם יכול להביא תיאוריות ויכול להביא קונספירציות ולהגיד אני חושב משמע אני קיים, ולהניח אם אני חושב משמע אני קיים כי זה לוגי וכו' וכו', אבל אדם לא יכול בצורה לוגית להוכיח שהשכל שלו עצמו נכון, כי יכול להיות שגם הלוגיקה עצמה לא נכונה. וזאת בעצם נקודת האמת, שבן אדם צריך להודות על האמת ולדעת שמצד האמת, כל זמן שהאדם מבין, לפחות באופן יחסי, כל זמן שבן אדם מבין שהשכל שלו מוגבל, ממילא זה אומר שהוא לא יכול להיות בטוח בשום דבר, בשום דבר. כי כל דבר ודבר שהבן אדם בטוח בו, בכל נושא ונושא בעולם, האדם יכול להיות בטוח בו רק באופן יחסי. האדם יכול להגיד, לפי השכל המוגבל שלי, אני מבין שככה, אבל האם זאת האמת? מי אמר לך שזאת האמת? הרי אתה מבין שהשכל שלך מוגבל, אז אתה בכלל יכול להיות בטוח במשהו. וכשבן אדם מנסה לפלפל איזה פלפולים ולהוכיח איזו הוכחה רצינית בשכל ולעשות איזה לוגיקה וכו' וכו', הדרך הפשוטה להוכיח לו שהוא לא להוכיח לו, להראות לו את האפשרות שהוא טועה, כי אמרנו שאי אפשר להוכיח שום דבר, גם אי אפשר להוכיח שהוא טועה. בשכל מוגבל אי אפשר להוכיח שום דבר. אבל הדרך הפשוטה להראות לבן אדם שמנסה להוכיח הוכחות, להראות לו שההוכחות שלו הן חסרות כל משמעות, זה פשוט להגיד לו, האם אתה יכול להוכיח שהשכל שלך בכלל נכון? האם אתה בכלל יכול להוכיח שהלוגיקה שלך בכלל נכונה? זה פשוט הנחת יסוד, בן אדם מניח שהלוגיקה נכונה, מניח שהתפיסה נכונה. לדוגמה, בן אדם נגיד מסתכל ימינה, מסתכל שמאלה, הוא מניח שימינה ושמאלה זה שני מקומות שונים, בסדר גמור, ואז הוא מוכיח הוכחה, הוא אומר אם זה בצד ימין וזה בצד שמאל אז זה לא אותו דבר, כי לא יכול להיות דבר אחד את אותו ישות שנמצאת בצד ימין ובצד שמאל, לא יכול להיות. כי עצם זה שאמרנו שזה בצד ימין וזה בצד שמאל, זאת אומרת שפה נמצא חלק אחד ופה נמצא חלק אחר, לא יכול להיות שזה אותו חלק. בן אדם מוכיח איזו הוכחה, אבל האם האדם יכול להיות, אבל איפה פה הנחת היסוד? כי בן אדם מניח שאם אני רואה משהו בצד אחד ואני רואה משהו בצד אחר, אם כן זה לא אותו דבר. אבל למה זאת רק הנחת יסוד? כי האדם, קודם אמרנו שאדם מוגבל ביכולת התפיסה שלו, הנה עוד דוגמה לדבר שאדם מוגבל ביכולת התפיסה שלו. האדם לא מסוגל לדמיין שני מקומות באותו מקום. בן אדם לא מסוגל לדמיין את הצפון ואת הדרום נמצאים באותו מקום, כי אם זה באותו מקום זה כבר לא צפון ודרום. בן אדם לא יכול לדמיין שימינה ושמאלה נמצאים באותו מקום, כי אם זה, כי ימינה זה הפך של שמאלה, שמאלה זה הפך של ימינה. אי אפשר לדמיין שהימינה והשמאלה בכלל נמצאים באותו מקום. או לדוגמה, נגיד ניקח לגבי זמן. בן אדם אומר עבר, הווה ועתיד. בן אדם לא יכול לדמיין שהעבר והעתיד נמצאים באותו נקודה, כי עצם ההגדרה עבר זה בעצם ההפך של העתיד, עצם ההגדרה עתיד זה בעצם ההפך של העבר, אז אי אפשר לדמיין בו זמנית שני דברים. אז האדם מוגבל ביכולת שלו לדמיין עבר והווה ביחד, האדם מוגבל ביכולת שלו לדמיין שני מקומות ביחד, ואז האדם רואה מולו שני דברים ואומר, אני יכול להוכיח לך שזה לא אותו דבר. איך תוכיח? הנה, כי זה פה וזה פה. אבל למה זה לא נכון? זאת אומרת, אפשר להוכיח שבשכל, או אפשר להניח שבשכל, אם זה פה וזה פה, אז כנראה שזה שני דברים שונים. אבל האם אפשר להוכיח שמצד האמת האמיתית, מה שנמצא בצד ימין ומה שנמצא בצד שמאל הם שני דברים שונים? אולי הם בכלל ישות אחת. הרי איך זה עובד? בן אדם בשכל שלו לא מסוגל לתפוס
לא מסוגל לדמיין אפילו שימין ושמאל נמצאים באותו מקום. כן, אני שאמרתי ימין, אמרת שמאל, אמרת שני מקומות שונים. אז בן אדם לא יכול לתפוס שימין ושמאל נמצאים באותו מקום. אז הוא מניח שאם אני לא יכול לתפוס שהם נמצאים באותו מקום, אז כנראה שהם לא נמצאים באותו מקום. ואם הם לא נמצאים באותו מקום, אם כן אני יכול להוכיח לשני דברים שנמצאים בשני מקומות שונים, שתי ישויות שונות. אבל האם מצד האמת, האמיתית, האבסולוטית, ברגע שבן אדם זוכר שכל ההבנה שלו מבוססת על כך שהוא לא מסוגל לתפוס שני דברים הפוכים, ברגע שהוא זוכר שעל זה מבוסס כל ההנחות יסוד שלו, אז ממילא האדם אמור להבין שהוא לא יכול להוכיח, לדוגמה, שמה שבצד ימין ובצד שמאל זה לא ישות אחת. כולה זה בכלל ישות אחת, ורק אתה, בגלל שאתה לא מסוגל לדמיין ימין ושמאל כישות אחת, רק בגלל זה נראה לך זה יש שני דברים הפוכים. אולי באמת זה בכלל אותו דבר. זאת אומרת בעצם, וכנה לגבי כל חוקי הלוגיקה. על מה מבוססים חוקי הלוגיקה? מה הם חוקי הלוגיקה? חוקי הלוגיקה הם כללים שמבוססים על מגבלת התפיסה של האדם. האדם לדוגמה לא מסוגל לדמיין שימין ושמאל נמצאים באותו מקום, שלפני ואחרי זה אותו דבר, שיש ואין זה אותו דבר, הוא לא מסוגל לעשות כזה דבר, אז הוא מניח, טוב, עכשיו בואו לפי זה נעשה איזה חוקים מסוימים. אבל האדם צריך לזכור שכל החוקים כולם מבוססים על מגבלת השכל האנושי. זאת אומרת שתיאורטית, אם עלה אדם שכל אחר, שבו לדוגמה הוא היה יכול לדמיין שיש ואין זה אותו דבר, או שיש ואין נמצאים בו זמנית, או לדוגמה לדמיין שלפני ואחרי זה אותו דבר, או לדמיין שסיבה ותוצאה זה אותו דבר, או לדמיין שפה ושם זה אותו דבר. אם בן אדם היה יכול לדמיין כזה דבר, אם היה לאדם שכל שיכול לדמיין כזה דבר, יכול להיות שכל החוקה לא כאילו משתנים. כל ההוכחות הלוגיות של האדם שאומר, אם ככה אז ככה, ואם ככה אז ככה, כל הדברים האלה יכול להיות שהם היו משתנים. אם היה לאדם שכל אחר, שיכול להיות התפיסה שלו אחרת. ובעצם, בכך הבנו שברגע שבן אדם מסתכל על האמת, והיחסית עדיין, כי אמרנו שאמת מוחלטת בשכל המצומצם אי אפשר להבין אותה. אבל, וגם זה לא ודאי, כי בשכל המצומצם שום דבר לא ודאי. אבל ברגע שבן אדם מסתכל על האמת היחסית, אומר, אני באופן יחסי יודע שהשכל שלי מוגבל, במילה הבן אדם אמור להבין שהוא לא יכול להיות בטוח בשום דבר. הוא לא יכול להיות בטוח שהשכל שלו מוגבל, הוא לא יכול להיות אפילו המשפט אני חושב משמע אני קיים, גם הוא לא מוכח, כי אולי יש איזה משהו באיזה לוגיקה אחרת ששם זה כן משתנה. אולי, הרי יש פה איזה טיעון, אני חושב משמע יש הוכחה ותוצאה, מסקנה ודבר. אבל אולי שכל אחר שבו דבר והיפוכו כאן מתחבר, ואולי שם כן אפשר משהו אחר בכלל להוכיח. ובעצם המסקנה שהבנו אותה, זה שבשכל מוגבל, אי אפשר להיות בטוחים בשום דבר. ועכשיו השאלה נשאלת היא, טוב, אז מה יעשה האדם? מה הייתה השאלה הראשונה? השאלה הראשונה הייתה, האם באמת יש במציאות שלנו דברים שאי אפשר להבין אותם? האם באמת השכל מוגבל? האם יש דברים שאי אפשר להבין אותם? והאם באמת אפשר להבין את כל המציאות? ובחצי משפט נאמר, למה בכלל בן אדם אמור לרצות להבין את כל המציאות? כי הסיבה היחידה שרע לבן אדם בחיים זה כי הוא לא מבין את המציאות. מה זאת אומרת? נגיד קורה לבן אדם איזה משהו, נגיד עכשיו נופל התקרה לראש. בן אדם לא מבין למה נפל התקרה לראש, מאיזה סיבה? רניתי באמצע לתת וידאו, מה פתאום נפל התקרה לראש? אז הבן אדם מרגיש רע. אבל אם לדוגמה, נגיד, בשביל הדוגמה, נניח שאני עכשיו באמצע וידאו, ופתאום היה קורה איזה משהו שמפיל אותי, והדבר הזה המציל אותי מכך שתקרה תיפול לי על הראש. הייתי אומר, איזה דבר טוב קרה לי, עכשיו אני מבין למה נפלתי מהכיסא, כי בזכות זה ניצלתי מזה שתקרה תיפול לי על הראש. זאת אומרת, שברגע שבן אדם לא מבין למה הדבר קורה, אז רע לו, ברגע שהוא מבין למה הדבר קורה, הוא חי איתו בשלום. ומי שרוצה להיות מאושר באמת, וזה כבר נושא אחר, הוא צריך להבין את המציאות. להבין את המציאות פירושו להבין למה הדברים הם כפי מה שהם. מה הסיבה? לפי איזה חוקיות עובדת המציאות שלנו? מה קורה כאן? למה זה קורה ככה וזה קורה? מה הסיבה? מה הסיבה שככה ומה הסיבה שככה? ככה שיש לאדם אינטרס מובהק לנסות להבין את המציאות, וזו גם הסיבה שבדוגמה הקודמת שהבאתי את השאלה, למה העולם קיים, לדוגמה, כי זה שאלה של הבנת המציאות. כדי להבין את המציאות, בן אדם חייב להבין למה העולם קיים, בן אדם חייב להבין למה הוא קיים. ואני אתן סתם דוגמאות שבן אדם שיבין אותם יהיה מאושר. לדוגמה, איך באות המחשבות שלי? מה יוצר את המחשבות שלי? מה יוצר את הרצונות שלי? אני רוצה משהו, למה אני רוצה אותו? אוקיי, בגלל סיבה מסוימת, ולמה הסיבה הזאת קיימת? ולמה אני חושב ככה? ולמה אני רוצה ככה? ולמה אני מבין ככה? ומה הסיבה? ובן אדם צריך לחקור, לנסות לגלות מה הסיבה הראשונה, מה הסיבה שבגללה כל הדברים קורים. אוקיי, אז אני חלק